ואני הבנתי אתמול שהביקורת לא כללה את השאלות האלה. האם בזמנך... אני אמרתי דבר אחר, שהביקורת עסקה הרבה מאוד בביקורת נערות ערך, אבל הנושא הזה היא לא עלתה. כן, כן. ואני הבנתי שהביקורת רחבה וזה לא דובר. עכשיו, אני שואל שאלה בהמשך. האם ידעת על הנוהג אצל רוב, אם לא כל הבנקים הגדולים, להחתים את הלקוחות על פקודות קבע לרכישת המניות הבנק שלו? אני ידעתי רק על בנק אחד שנוהג ככה, וזה בנק לאומי. עכשיו, אני אתמול הזכרתי שהוצאתי חוזר ש... לפי זיכרוני קשור בתופעה הזאת, שקבע באופן חד משמעי שאין לחייב חשבון לקוח בגין השקעות כלשהם, אלא על בסיס של פעולה פוזיטיבית של אותו לקוח. מהמסר, החתימה מרצון של אדם על הוראת קבע, כן, ממלא אחרי זה. כן, זאת כן. אומרת, ההוראה שלך לא, היא לא, לא היא טובה, ואני מסכים איתה, ויש... וכבודו במקום מונח, אבל אין לו כל שייכות לבעיה של פקודות הקבע. אני לא ב-100% פתוח, כי ככה, מבלי שאני אוכל להוכיח את זה ברגע זה, מתעוררת אצלי מחשבה שהיו תופעות אחרות שהעבירו להוצאת החוזר הזה. נדמה לי, ואני מסכים, בלי לפרט כאן, אני יכול לדמות לעצמי מה היו התופעות. עכשיו, ממש, מבחינה משפטית בצד, מבחינה כלכלית, פתור מפקח לבנקים, נראה לך שזאת תופעה רצויה, מותרת, להחתים על פקודות קבע, על נכס כגון מניה? בואו נבדיל בין מותרת ובין רצויה ובין שגורה. אני חושב שזאת תופעה מאוד לא שגורה, מכיוון שפה מדובר על נכס שהוא מניה. אני חוץ מאותה תופעה של אותו הבנק האחד, לא מכיר את זה בצורה של יחס בין בנק או ברוקר ולקוח. לא מכיר את זה. זאת לבטח תופעה לא שגורה. נשאלת השאלה האם זאת היא פעולה חוקית או לא. כשאנחנו עלינו על זה, אין לי איזה חוות דעת בכתב, מכיוון שכששאלתי על כך, היה ברור שזה איננו נוגד את החוק. עכשיו, האם זאת תופעה רצויה? הייתי אולי מסווג אותה ולהגיד ככה, אני לא בעד זה. אבל אם מדובר על סכומים בלתי משמעותיים ביחס לתיק, אני מעלה לדעתי שיש משקיעים שראו בזה יתרון בשבילם, אבל אילו אני הייתי מנהל בנק, לא הייתי עושה את זה בשום אופן. אני סומך על היעילות של הבנקים שלנו, שזה לא נשאר בסכומים קטנים, אבל יש דיווח על זה. לא, אבל אני חושב שעסק בזה רק בנק אחד, ואני אפילו לא יודע איזו תקופה. אין לי כל ספק שאני אמרתי לבנק שזה נראה לי פעולה חריגה. אנחנו התעמקנו בשאלה הזאת עם הבנקים. אני רק רוצה עוד שאלה אחת בנידון, קטנה. האם אתה רואה קשר בין הוויסות של המניות הבנקים לבין הנוהל הזה, הנוהג הזה של החתמת לקוחות בפקודות קבע? האם אני אקל עליך, האם זה לא אחת התופעות הטבעיות של בנק או תאגיד כלשהו שמטפח את המניות שלו? זקוק לזה? אני מוכרח לומר שהנטייה לקשור לקוח לבנק גם על ידי זה שהוא ישקיע בו היא לא בהכרח תולדה של ויסות. אני יודע ש הנטייה הזאת שבנק אומר, אתה עובד איתי, אני נותן לך אשראים, אני לוקח ממך פקדונות, למה לא תיקח גם חלק בהגזמה בבעלות? תסכים איתי שהצד הבא הטבעי בסנריו כזאת הוא, אתה רוצה הלוואה, אז קודם לא, תרכוש לא, לא, מניות של לא. הבנק? לא רק שאני לא מסכים, אני צריך לומר ואני אמרתי את זה אתמול,
שהפיקוח על הבנקים ראה את חובתו להילחם נגד כל תופעת התניה. אני גם צריך להגיד משהו, החתמת קבע בקשר לביסות יש לה פנים שאני מעלה לדעתי שהם פועלים נגד הבנק, כי צריך להבין שכשבנק נמצא בשלב של בלימה של עליית השערים ויש לו הוראות קבע על קנייה, זה נוגד את מגמותיו בביסוד, ולכן יש לי היסוס רב להסכים לחשש פנים להנה ופנים להנה. אני חושב שזה לא. עכשיו יש לי שאלה שהיא ממש טכנית, ואמרת, אני המעשה, אני הזכרת ללמד אותי אתמול מה זה סוף סוף פורום הבנקאים, ואני שכחתי כחוקר לא מנוסה לשאול אותך דבר שמאוד מאוד מעניין אותי, לא רק איזה בנקאים היו חברים, אבל מי מצד בנק ישראל היו חברים? פורום הבנקאים? פורום הבנקאים היה פורום בלתי פורמלי שהשתתפו בו חמשת הבנקים שמסווגים לפי גודלם כגדולים ובינוניים. ומצד הבנק? ומצד הבנק השתתף תמיד הנגיד, המשנים, המנהל הכללי, היועץ המשפטי, המפקח על הבנקים, מנהל מחלקת האשראי, שהיה גם מפקח על מטבע חוץ. אני, יכול להיות שאני מדלג על מישהו, אבל זאת לא הייתה כל ההנהלה. זה הטוב. אבל זה היו אותם אנשים שהם... יהיה מובן מהשאלה הבאה שלי, שאני לא כל כך מעוניין בפרסונל, האם נרשמו פרוטוקולים של הישיבות האלה, שאני מבין שהם היו לעתים תכופות במשך כל השנים? קודם כל, לפי מיטב ידיעתי, לא, כי זה היה פורום בלתי פורמלי לחלוטין. תרשום את הכלל. לפי מיטב ידיעתי, לא. כשאדוני שואל אותי האם זה כל השנים, אני חושב שהעניין הזה הונהג החל ממחצית פלוס מינוס כהונתו של מר גפני, והוא בא מתוך מגמה חיובית לקדם את ההידברות עם הבנקים. אני מברך על הקיום של הפורום. אם במקרה זה סוג הדבר שאפשר לא לראות או להישאר בפינה, במידה ויש דוקומנטים כאלה. עד כמה שאני יודע, אין. זה מפניה לבנק ישראל. אני לא ראיתי איזה שום דוקומנט. אז אם הם קיימים, אינם מבקשים לקבל אותם בנידון. אני מתאר לעצמי, אני לא ראיתי, אז אני מתאר לעצמי. אנחנו נשאל את אדון אבלס, יש דוקומנט כאלה. אני בכלל מתפלא מדוע אדון אבלס יושב שם ולא כאן. אני מתפלא שאדון אבלס לא יושב כאן. לא, בשורה הראשונה. כן, עכשיו מר מסר, אחד הבעיות של שוק ההון ומה שקרה בו בעקבות הביסות ודברים אחרים הוא משבר אמון עמוק בין קהל המשקיעים, ואחד הדברים שבאמת הפריע לנו במשך השבועות החודשים שאנחנו עובדים הוא שקופות הגמל שקהל המשקיעים וחוסכים היו מניחים שאין להם קשר עם הוויסות כלשהו מופיעים. אני מופיעות כבעלי תפקיד. אתמול אני הבנתי ממך שאתה מתנגד התנגדות לשימוש בקופות הגמל במטרה של ויסות, לסייע לויסות, האם זה נכון או לא? אני תמיד התנגדתי, אם כי ביחס לקופות הגמל אין לי סטנדינג, אבל אני תמיד התנגדתי שקופות גמל או קרנות נאמנות יעשו איזושהי פעולה שהיא נוגדת את מיטב האינטרסים שחוסכים בהם. כן, אני רוצה להסב את תשומת לבך לדבר שאני פשוט לא הבנתי ואני הייתי רוצה להבין את זה יחד איתך כעת. זה המסמך מ-24 לינואר 1982 שהוצא מהכספת, אני מבין, שינויים בשוק ההון המשני, זאת אומרת מה שאתה קראת תוכנית החירום, ובעמוד 4 כאשר ממנים את המקורות הכספיים שיעמדו לרשות מערכת הבנקים שהם יזקקו ל-8 מיליארד שקל ואחר כך אמצעים נוספים שידרשו
הינם בהתאם כ5.5 מיליארד שקל, והם יכולים מחירה חוזרת, גידול מסוים בתפס ועוש וכו' וכו'. אבל סעיף ג' הוא, ואני מצטט, שינויים בהרכב הנכסים של קופות גמל שבהשפעתם. בסוף ציטוט. אני פשוט לא מבין מה הכוונה של סעיף ג', ושאלה השנייה, למה סעיף ג' עם קופות הגמל כלול בדוקומנט כזה. אז קודם כל, מה הכוונה של סעיף ג', ב', למה הוא כלול בדוקומנט. כפי שאני אמרתי קודם, אני תמיד התנגדתי לכך שגופים שהם נאמנים של חוסכים בצורה כלשהי יסתכנו בדברים חיצוניים. אבל אדוני, אנחנו פה רואים סצנריו, ואני אתמול גם הראיתי איזשהו פתק. אנחנו רואים סצנריו שיש ירידה של שערים. עכשיו, קופות גמל, יש שם אלטרנטיבה. האלטרנטיבה שהם זה לקנות אגרות חוב מהמיוחדות, או לקנות אגרות חוב בבורסה. הרי כפי שאדוני מבין, אנחנו ראינו פה סיטואציה שהתשואות על אגרות החוב בבורסה תהיינה גדולות מאוד, כי תהיה מפולת. ואז הערכתי והערכתם של אותם אנשים שערכו את המסמך הזה הייתה שיש לחברות הגמל אינטרס כלכלי כשהתשואות הן גבוהות יותר מאשר התשואה במקור לקנות דווקא בשוק המשני. כלומר, לא. זה מאותו סוג של עצה, כמו שאומרים אחרי שגמרת את הכהונה בשנת 83, אל תתפס לפאניקה, אל תעיז לרוץ לקנות דולרים. לא אדוני, זה... זאת אומרת, טובת... לא, סליחה, מורס, אני רוצה שתבין. זאת אומרת, העצה הזאת, ואני... הוא 100% לטובת מערכת הכלכלית של מדינת ישראל, וגם אקס אנטי וגם אקס פוסט, לא... השיקול של טובת המשקיע איננו הדבר שמניע את הנותן של היצעה. עכשיו אני שואל, בסעיף ג' מניע אותך רק טובת המשקיע בקופות הגמל, רק טובת החוסך. קודם כל אני צריך להדגיש, בניגוד לדברי כבודו, שפה במסמך הזה לא מדובר על היצעה, אלא על הערכה מה יקרה. ולכן אני כמעט שניסיתי, ואני מתנצל, להפסיק את אדוני כשהוא אמר היצעה. אני אמרתי את ההצעה בתקווה שאתה תפסיק אותי, בבקשה. תודה רבה. אוקיי, אבל אתה רואה אותם בתור מקור. עכשיו, אני מבין שזה שכללת אותם בסעיף ג' בדוקומנט הזה, איננו הצעה, ואיננו שנראה לך רצוי שזה יהיה מקור, אלא לאחר שאתה ניתחת ואתה מעריך שקופות הגמל יעשו את זה. האם בהגיעך למסקנה הזאת לקחת בחשבון שקופות הגמל האלה היו תחת השפעת אותם בנקים הזקוקים לכספים האלה? האם זה היה חלק מהשיקול שהביא אותך לכלול אותם? אדוני, קודם כל אני צריך להגיד שיש קופות גמל בנקאיות ויש עשרות לא בנקאיות. ואחד הנימוקים שבדיונים בבנק ישראל כשהוחלט לדחות את רוח ההתנדבות שלי בעניין קופות גמל היה מה פה ייווצר. הרי אין טעם לפקח על קופות שהן פה ולא לפקח על עשרות קופות שהן אינן פה. עכשיו, כשכתוב פה בהשפעתם, אז אני מעלה על דעתי שבכל זאת במסגרת השיקולים הלגיטימיים על אופן ההשקעה יש בכל זאת איזשהו מקום להחליט האם קונים other things equal, דברים אחרים זהים, את זה או את זה. אבל זאת מקסימום הכוונה שאפשר להכנס. רק להיות בטוח שאני מבין אותך, שאם היית רוצה לבדוק את ההתלות של קופות הגמל, היית למשל מסתכל לראות האם הן מעדיפות או לא מעדיפות
את הניירות ערך הקשורות עם התאגיד שהוא מנהל אותם. אני לא ב-100% בקי בקופות גמל, אבל אני רק צריך להעיר שהקופות גמל יש הגבלות מאוד חמורות איזה אחוז שנכסיהם מותר להשקיע במה. כן, כוונתי שהיא בדיקה בתוך המגבלה הזאת. ההגנה על העניין הזה היא בנויה בתוך מערכת קופות הגמל, עד כמה שאני יודע, מבלי שאני בקיא בכך. כן. תודה רבה. עכשיו, זה מביא אותי להמשך, בלי לפרט, מפני ששופט זיילר פירט את זה, אבל קרנות הנאמנות, קרנות הנאמנות פשוט מופיעות שוב פעם כגון קופות הגמל, לעתים קרובות, לעתים קרובות מאוד. הייתה ציטטה אחת, רק לרענן את זיכרונך, מט"ז 37, אחד השיקולים החשובים בפיתוח קרנות אלה זה הקרן נאמנות, התזכיר שנכתב, קרנות נאמנות ללא עמלת השקעה. אז אחד השיקולים הוא שקרנות יוצרות, קרנות כאלה יוצרות מרחב תמרון לשיווק מניות ולביסות שעריהם. שוב פעם, זה פשוט הציטוט שיש תחת ידי, ויש לאורך החזית הרבה פעמים. האם הוא מופיע, הוא מופיע במסמך 2-4-8 אם היה נכתב, קרנות הנאמנות מופיעות. השופט זיילר שאל אותך אתמול, והתשובה נקטעה, וזה בדרך כלל כשמופיע אשן, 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 יש שריפה. בדרך כלל שמופיע אסור לעשן, אסור לעשן, אסור לעשן, מניחים שמישהו במערכת מעשן. ואני שואל אותך בתור המפקח, האם היית מודע לפעולות של קרנות הנאמנות של הבנקים בביסות מניותיהם הם? אני כבר אתמול הסברתי שפה צריך להבדיל בין שני מצבים, בין מצב שהוא הבלימה, דהיינו ההזדקקות למכתבי השאלה, שורטים, ובין מצב של קנייה. עכשיו, קופות קרנות הנאמנות, יש להם מערכת פיקוח, מערכת דיווח ומערכת שאיננה בידי המפקח על הבנקים. כל המסמכים שאדוני ציטד אותם, לרבות מסמך השמונה, הם נכתבו, היו נכתבים על ידי גופים בין מוסדיים. עכשיו, אותי הנחה בעניין זה רק דבר אחד, כל זמן עבודתי. קרן נאמנות, משמעותה של הדבר נאמנות, ונאמנות משמעות הדבר לפעול לפי מיטב האינטרסים של מי שקונה את תעודת ההשתתפות הזאת. זאת כל נקודת השקפתי בעניין זה. כן, מהמסר, אני לא רוצה לרמוז שמישהו עשה כן או לא בקשר לנאמנות. ודאי האיש שעשה את זה אולי חשב שזה לטובת, והיה בטוח שזה לטובת המשקיעים, אבל אני שואל לא אם זה טוב, רע או זה, אני שואל אם היית מודע שקרנות הנאמנות ממלאות תפקיד בביסות. וזה באמת סימן שאלה. סימן שאלה. אני יכול להגיד על זה שלא, אינני, אני לא יודע ולא ידעתי על מקרים קונקרטיים. כי בתור מפקח על הבנקים, האם היית מודע לתפקיד של קרנות נאמנות בביסות מניות לא בנקאיות? ואני חוזר בי מהשאלה הזאת, נני לתקן, בטיפוח ואו הרצה של מניות לא בנקאיות בשנים אלף, אתה נכנס לתפקיד 1975 עד שאתה יצאת אני אלא הייתי לא רק מפקח הבנקים אלא גם אזרח במדינה הזאת, וכקורא עיתון, אני מניח שהיה ברור שיש קרנות שמנוהלות על ידי גופים לא בנקאיים. כן, אבל אני שואל אותך על הקרנות המנוהלות על ידי הבנקים, לא מפני שיש לי העדפה זו אחר לבנקים, אלא אנחנו פשוט יושבים כאן בעניין של הבנקים. אני פשוט רציתי להזכיר שמות, אבל אני כקורא עיתון ידעתי על טיפוח שערים
ערכי פדיון של קרנות נאמנות ללא כל קשר עם מניות. האם דיברת אי פעם רגע, עם... אדוני שאל אותי על קרנות של בנקים, ועל רק? זה לא עניתי עדיין. סליחה, אני הנחתי שהתשובה הזאת הולמת את המצב בבנקים, ולכן חשבתי שזה לא, אני לא הייתי מודע לדבר ששמו קשר של של קרנות לנושא ויסות מניות הבנקים. אם אדוני שואל אותי האם כאזרח במדינה מהמסר, אתה ענית לשאלה הזאת, אני מקבל את התשובה. השאלה השנייה שאתה עונה עכשיו היא האם ידעת על תפקידם בהתערבות בקביעת שערים של מניות לא בנקאיות, קרנות בנקאיות המשפיעות על השערים של מניות לא בנקאיות. אם אדוני שואל אותי אם ידעתי, אני אגיד אני שמעתי על כך. האם שמעת, עכשיו המשך השאלה, האם שמעת על כך בפגישות שלך עם הרשות לניירות ערך, עם המנהל של הרשות לניירות ערך? קשה לי מאוד להגיד. אני קשה לי פשוט להגיד, אני כרגע לא כל כך זוכר פגישות מסוכבים. הסיבה שאני שואל שבאותם שנים, סביב 1980, היה סקנדל במרכאות בקשר לקרנות נאמנות, שגם אני בתור אזרח הגיע אליי בעיתונות. אני חשבתי, היות והבנקים, זה קרנות של הבנקים, של המפקח, ודאי הגיעה אינפורמציה יותר מהימנה. אני מזכיר לך... אני כן זוכר, אני בשביל שהיה בירור מסוים מסביב קרנות נאמנות של בנק דיסקונט, ואני כן זוכר שאני ידעתי על זה, ואני יודע בביטחון שעניין היה בטיפול של רשות ניירות ערך. כן, באמת, אני כמוך, אני לא אוהב לזכור דברים שהם... זה היה לא נעים, נניח. לא, אני זוכר את זה. לא נעים לך, לא נעים לקרן שעשתה את זה. אבל אני יודע שזה היה בטיפול של רשות ניירות ערך, ואני בהחלט הייתי בתמונה, אבל הטיפול של רשות ניירות ערך בעניין זה... האם ידעו לך שבהמשך הטיפול הזה על איזשהו הסכם בין הבנקים, אני אומר לי שהוא נקרא הסכם וולונטרי, הכל וולונטרי אצלנו השבוע, אבל איזה הסכם וולונטרי אחר בו הקרנות הגבילו את עצמם בפעולות שלהם בשוק ההון? אני חושב שברגע זה זה לא זכור. כן, אבל התופעה הייתה ידועה. עכשיו שאלה, כאשר היחידה שלך עשתה ביקורת בבנקים, האם ניתנה להם הנחיות אחרי הדברים האלה גם לבדוק דברים כאלה, לראות את ה... הקרנות הנאמנות כידוע אינם חלק של מערכת הספרים של הבנקים. זאת אומרת, אין לה בכלל גישה לזה. לא את הספרים, כשאתה ניגש למחלקה לניירות ערך, אתה... כשאתה ניגש... השאלה שלי היא בעצם פשוטה. האם חוקרים שלך חזרו ואגרו, הנה ראינו תופעה, לא קיבלו הנחיה לבדוק ולא דיווחו? אדוני, הביקורת בפיקוח על הבנקים, אולי בניגוד לרושם שנוצר אצלכם, עובדת לפי... מהיכן יש לאדוני ידיעה לרושם שנוצר אצלנו? אדוני הציג לפני את המכתב, את העדות של מרגית. זה לא רושם, זה רק הצגנו עדות של מישהו אחר. הרושם... אצלנו אין עוד שום רושם. אני רוצה שיהיה ברור. אני רוצה להתנצל, אבל המסמך שאדוני נתן לי היה מסומן. אין מסמך בתוך כל התיקים שאינו איזה, אין מסמך שלא מסומן. אני מתנצל. יש לי שטח התעניינות מאוד רחב, ואני מסמן הרבה דברים. אדוני, אני מתנצל, אני חוזר בי. ובכן, הביקורת בפיקוח הבנקים עובדת על בסיס של תוכנית שנתית, תוכנית חודשית, ועל בסיס תקני ביקורת. שמענו את זה אתמול, כן. לא, תקני ביקורת לא הזכרתי. סליחה. תקני ביקורת. תקני ביקורת אומרים, כשאתה הולך לבדוק דבר כזה, תבדוק את הנקודות האלה. אני מעלה על דעתי, מבלי שאני אוכל להציג פה את תקן הביקורת במסגרת ביקורות על ניירות ערך, בוודאי
בדרך זאת או אחרת הביקורת נתקלת גם באותם הנושאים שאדוני הזכיר. כן, אז אני רק רוצה להזכיר לך את ישיבת ההנהלה מספר 208 מהסיבי ל-281, בו כתוב, בעיה לדוגמה היא קביעת מחיר תעודות השתתפות בקרנות נאמנות ביום של מוכרים בלבד, קונים בלבד, בעיות נוספות שיש להם השלכות לגבי בנק ישראל, אחר כך דעת הנגיד יש לפעול להקמת ועדה משותפת, לדון בפיקוח הפעלת קרנות הנאמנות, אחר כך בין הנושאים שהנגיד סיכם שוועדת שוק פיתוח יעשה ויסות מניות הבורסה וקרנות הנאמנות מופיעות באותו משפט. אני מבין מזה שלגבי פיקוח על הבנקים לא היה המשך. לא, אדוני, הנושא הזה כפי שאדוני מבין הוא, אני לא מכיר את המסמך הזה, אבל אין כל ספק שנושאים כמו... אני הייתי מראה לך, אבל הוא מסומן, אבל... אין כל צורך. הרי ברור לגמרי שבנושא כיצד קובעים את המחיר, את ערך הפדיון, כפי שמוזכר פה בימים של קונים מוכרים, אין בין זה או בין הביטוח לבנקים שום דבר משותף. זה קביעת המחיר לקרנות הנאמנות שהן בבעליה. זה בכלל מחוץ, לא רק יורסדיקציה, גם תחום הידיעה. באמת, באמת, אני הבנתי. עכשיו יש לי שאלה ואני מבקש את סליחתך של... והשאלה היא מאוד מוגבלת, היא מאוד מוגבלת, ואני מבקש תשובה מוגבלת. בזמנך הפתחים גדלו בערך מ-0 ל-4 מיליארד דולר, זה בערך נכון? בזמני, אני לא רוצה לנקוב במספרים, קודם כל אני בטוח לגמרי שכשבאתי לא היה 0, לא היה 0, אבל בזמני גידול הפתחים בסניפי הבנקים הישראלים בארץ היה גידול מתמיד והוא תמיד עבר את הגידול המוסבר על ידי צבירת ריבית. כן, והשאלה שלי, היות וזה עולה מדי פעם לפעם, היא רק שאלה סטרילית. האם המפקח על הבנקים אי פעם בדק בזמנך את הרכב הפקדונות האלה, מי הבעלים, ניתח אותם סטטיסטית, כלכלית, פיננסית? התשובה היא כן. להרחיב? כי התשובה היא כן. בבקשה. המפקח על הבנקים. אני לא רוצה את הזעם של הידידה שלי. אז השאלה היא, אני אנסה לעשות את שאלות ספציפיות. בפברואר 81, ינואר, פברואר, מרץ 81, האם בדקת? אני, על השאלה מתי בדקנו, אני אין לי תשובה, אבל אני מוכן להוסיף ולהגיד משהו שלא יפגע בסודיות, וזה שאפילו יש דיווח מסוים למפקח על הבנקים בנושא פתחים שהוא דיווח המסווג כסודי ביותר. כן. עכשיו, בהקשר זה, אבל לא, כן ולא, זה נוגע לחוץ לארץ. לי יש בעיה של אי-הבנה, אמרתי מאסף, אי-הבנה, מר רקנאטי, כשהוא היה כאן, הזכיר בפרוטרוט את הבנק של דיסקאונט בשוויץ, או אני כך הבנתי אותו, את הבנק בציריך. אני מסתכל, ורננתי את הזיכרון שלי של בנק דיסקאונט, אין בנק בשוויץ, ולכן אולי תוכל לעזור לי במקום לטלפן למרקנאטי למה הוא התכוון. אז קיים בנק בשם דיסקאונט אוברסיס, שמרכזו הוא בז'נב. לפי מיטב ידיעתי, הבנק הזה נשלט על ידי משפחת רקנאטי. הבנק הזה איננו קשור בדיסקאונט ישראל, הוא לא מתאחד, אין לבנק דיסקאונט בישראל או ל-IDB בו מניות. יחד עם זאת, נדמה לי שבפרסומים יותר תעמולתיים של בנק דיסקאונט, הוא מוזכר כמשהו, הייתי אומר, אפילייטד או איזה דבר דומה לזה. קשור, אבל לא
משולב. חלילה, אני לא רוצה להגיד... זה לא צריך לפרוטוקול, הכוונה לא שמרקנת...